שלום ידידיי, היום אני רוצה לספר לכם על אילן רמון, על המסע שלו של הכיכוב במעבורת החלל. אילן רמון היה טייס החלל הישראלי הראשון, שימש מומחה מטען בצוות מעבורת החלל קולומביה, במסגרת משימה STS-107. ב-1 לפברואר 2003 נספה יחד עם צוות המעבורת, שהתפרקה עם חזרתה לאטמוספירה של כדור הארץ. קודם לכן שירת כטייס בחיל האוויר הישראלי והגיע לדרגת אלוף משנה. כאן אתם יכולים לראות את אילן רמון מצולם עם דגל מדינת ישראל ודגל מדינת ארצות הברית. בנייתה של מעבורת קולומביה החלה במרץ 1975, ובדיקתה הסופית הסתיימה בפברואר 1981. חודשיים אחר כך הייתה קולומביה למעבורת החלל הראשונה שטסה לחלל. כאשר קולומביה יצאה ממפעל הייצור, היא שקלה 74,949 קילוגרם, ולאחר שהתקינו עליה את המנועים הראשיים, משקלה הכולל הגיע ל-80,909 קילוגרם. רק המנועים הראשיים שקלו 540 קילוגרם. זוהי מעבורת החלל שטס בה אילן רמון. הצוות שהיה עם אילן רמון שטס אותו ואימצו בגרשיים הישראלים: ריק הנסבנד, ויליאם מקאגו, דיוויד בראון, קלפנה צ'אולה, מייקל אנדרסון, לאורל קלארק, ובטח שאילן רמון. זה הצוות שטס לחלל. וזהו אילן רמון. ניסויים שערכו לקראת הטיסה. ניסוי שערכו היה האגן הכימי. האגן הכימי הוא אחד מהניסויים הישראליים שבוצעו על ידי אסטרונאוט ענק. הניסוי תוכנן על ידי תלמיד תיכון במסגרת תוכנית סטאס. סטאס זוהי תוכנית לילדים תיכוניסטים שלומדים בבית ספר למדע, שמעלים בעיה והם נותנים פתרונות טכנולוגיים. בניסוי צריך להכניס בזהירות לכלי המכיל מי זכוכית מספר כבישים קטנים של החומרים הבאים: FeCl2, MnCl2, COCl2, CuCl2, CaCl2 ו-NaCl2. אם הכבישים אינם שוקעים, צריך לדחוף אותם בעזרת מקל זכוכית, להניח את הכלי ולא לטלטל אותו. תצפיות וסיכום. אחרי כ-15 דקות התייחסו לצבע, גודל, צורה ולהופעת גרורות זעירות בקצוות הענפים. דונו על הנושא. כאן אילן רמון עושה את הניסוי של התיכוניסט, אגן הכימי. האסון נקרא בשם אסון המעבורת. בשם אסון קולומביה נודע על התפרקות מעבורת החלל קולומביה מעל טקסס ב-1 לפברואר 2003, בעת חזרתה לכדור הארץ במשימת STS-107. באסון זה נספו 7 אנשי צוות: ריק הנסבנד, המפקד, ויליאם מקאגו, טייס, מייקל אנדרסון, מפקד ביתן ואחראי על ניסויים מדעיים, קלפנה צ'אולה, מומחית משימה, ילידת הודו, לאורל קלארק, קצינת רפואה יבלית בצי אמריקני ומנתחת מוטסת, דיוויד בראון, רופא וטייס מהצי האמריקני, ואילן רמון, מומחה מטען. בעקבות האסון שהתרחש במשימת 113 של מעבורת החלל, קורקעו כל הטיסות של מעבורת החלל במשך כ2.5 ולא חודשו עד יולי 2005. לאחר אסון זה, שהצטרף לאסון הצ'לנג'ר, נותרה נאס"א עם 3 מעבורות מבצעיות בלבד. להנצחת הנספים באסון זה נקראו גבעות קולומביה במאדים. זהו גרף מהמחשבי הבקרה שראו את ההתפרקות של המעבורת קולומביה. בשבת, 1 לפברואר 2003, לאחר שהייה של קולומביה בחלל במשך 15 ימים ו-22 שעות ו-16 דקות, לפני מועד נחיתתה המתוכנן של המעבורת, היא התפרקה מעל מדינת טקסס, מעט לאחר כניסתה לאטמוספירה. תושבים רבים בטקסס שמעו את כל פיצוץ וחלקי המעבורת התפזרו במזרח טקסס ומערב לואיזיאנה.
בתחילה לא היה ברור מה הייתה סיבת התקלה, אך בנאס"א פסלו מיד את האפשרות שהיה זה אירוע טרור. מהדורות חדשות מיוחדות שנועדו לסקר את הנחיתה החגיגית הפכו למהדורות לסיקור האסון. First at 5, 10 News with Tracy Spicer. This day has brought terrible news that Columbia is lost. There are no survivors. The space shuttle Columbia disintegrates just minutes from home. Tonight, a special report on an event that has stunned the world. The crew of the shuttle Columbia did not return safely to Earth. Yet we can pray that all are safely home. 3, 2, 1. We have booster ignition and liftoff of Space Shuttle Columbia with a multitude of national and international space research experiments. 16 יום אחרי שהמריא לחלל, הנחת בעוד כרבע שעה בכדור הארץ האסטרונאוט הישראלי הראשון, אילן רמון. אם כן, עבד הקשר עם מעבורת החלל קולומביה, שעליה 6 אסטרונאוטים ועוד אלוף משנה אילן רמון, האסטרונאוט הישראלי הראשון. לא ברור לנו עדיין מה קרה, לא ברור האם יש סכנה לחייהם של האסטרונאוטים. ואין איתה קשר בשל איזושהי בעיית קשר, בעיה טכנית, ונראה שאנחנו נמצאים בעיצומה של דרמה נוספת בתולדות תוכנית החלל האמריקנית. הפעם גם אנחנו הישראלים חלק ממנה ועל כורחנו. Главная новость часа. Потерпел крушение космический корабль многоразового использования, который должен был приземлиться на космодроме на американском мысе Канаверал. На борту было 7 астронавтов, в том числе первый израильский астронавт Илан Рамон. כבר בתחילה היה ברור כי איש מצוות המעבורת לא ניצל. מיד כשהתברר שהמעבורת התרסקה, הופעל נוהל חירום שנקבע בעקבות אסון הצ'לנג'ר. דלתות חדר הבקרה ננעלו. אנשי בקרה הרכבו את כל המידע. חיל השיגור A39 במרכז החלל אש קנדי הושם תחת שמירה, וציוד אחר הושם במחסנים מאובטחים. זוהי תמונה לפני הנחיתה של המעבורת קולומביה לאטמוספירת כדור הארץ. למעלה מ8 שנים לאחר האסון התגלה מיכל דלק השייך למעבורת הקולומביה. מיכל הדלק התגלה ב-3 ליולי 2011. המיכל התגלה באגם נגדושס במזרח טקסס, מקטע שהתייבש עקב הבצורת. זהו מיכל דלק מחורר שנמצא באגם נגדושס. עוד משהו, במהלך מסעו של אילן רמון בתוך מעבורת החלל, לקח איתו מחברת לכתוב יומן מסע וכל החוויות שקרו עד האסון. לאחר שפינו את השרידים שבטקסס, התגלה דף מן המחברת הרפתקאות ובדף כתוב יומן מסע היום השישי. יומן מסע היום השישי, מתוך 15 ימים לפני האסון, FD6. היום הייתה לי הרגשה שאני ממש חי בחלל, כבר התרגלתי להכל. היום ראינו סרטים, קמנו בבוקר ואכלנו אוכל חלל, ודיברנו קצת עם המשרד הבקרה, בחום. זהו דף שנמצא במוזיאון אילן רמון, שנמצא בטקסס, מהשרידים. אשתו של אילן רמון, אורונה רמון, הייתה אבלה פעמיים. אילן רמון התרסק במעבורת קולומביה בכניסה לאטמוספירה. אסף רמון, בנו של האסטרונאוט הישראלי, אילן רמון ז"ל, נהרג בבוקר בתאונת מטוס F-16 בדרום הר החברון. בחודש יוני 2009 סיים אסף בהצטיינות את קורס הטייס. 3 חודשים קודם זכה לציון לשבח לאחר שהצליח להנחית בשלום מטוס סקייהוק שאירעה בו תקלה ששיתקה את המנועים. גם אסף התרסק במטוס כשהיה במשימה של חיל האוויר של קורס טייס. זהו בנו של אילן רמון. זה אילן רמון בנו, לפני שטס אילן רמון, וזוהי אשתו של אילן רמון ואם לאסף רמון. אילן רמון, יהיה זכרו ברוך. המידע הובא מהאתרים הבאים:
ויקיפדיה, ynet, מעריב, גוגל אימג'ס, היד עם, סטיק, וואלה פורומים והאתר הרשמי של המוזיאון אילן רמון. ועכשיו, שאלה למחשבה. למה קוראים למערבולת החלל קולומביה בשמה של מדינת קולומביה? תודה.